וישלח אחאב בכל בני ישראל, ויקבוץ את הנביאים אל הר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם, ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו, ולא ענו העם אותו דבר. ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא לאדוני לבדי, ונביאי הבעל 450 איש, ויתנו לנו שניים פרים, ויבחרו להם הפר האחד, וינתחו וישימו על העצים, ואש לא ישימו, ואני אעשה את הפר האחד, ונתתי על העצים, ואש לא אשים, וקראתם בשם אלוהיכם, ואני אקרא בשם אדוני. והיה האלוהים אשר יענה באש, הוא האלוהים, ויען כל העם, ויאמרו, טוב הדבר. ויאמר אליהו לנביאי הבעל, בחרו לכם הפר האחד, ועשו ראשונה, כי אתם הרבים, וקראו בשם אלוהיכם, ואש לא תשים, ויקחו את הפר אשר נתן להם, ויעשו, ויקרו בשם הבעל מהבוקר ועד הצהריים למור, הבעל עננו ואין קול ואין עונה. ויפסחו על המזבח אשר עשה, ויהי בצהריים, ויהתל בהם אליהו, ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, כי שיח וכסיר לא וכי דרך לא, אולי ישן הוא ויקץ. ויקראו בקול גדול, ויתגודדו כמשפטם בחרבות וברמחים, עד שפוך דם עליהם. ויהי כעבור הצהריים, ויתנבאו עד לעלות המנחה, ואין קול ואין עונה ואין קשב. ויאמר אליהו לכל העם, גשו אליי. ויגשו כל העם אליו, וירפא את מזבח אדוני ההרוס. ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני יעקב, אשר היה דבר אדוני אליו לאמור, ישראל יהיה שמך. ויבנה את האבנים מזבח בשם אדוני, ויעשת עלה כבית סתיים זרע סביב למזבח. ויערוך את העצים, וינתח
את הפר וישם על העצים ויאמר מילאו ארבעה חדים מים ויצקו על העולם ועל העצים ויאמר שנו וישנו ויאמר שלשו וישלשו וילכו המים סביב למזבח ורם את התעלה מלמים ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ויאמר אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה ענני אדוני ענני וידעו העם הזה כי אתה אדוני האלוהים ואתה הסיבות את ליבם אחורנית ותיפול אש אדוני ותאכל את העולם ואת העצים ואת האבנים ואת העפר ואת המים אשר בתעלה ליחיך וירא כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו אדוני הוא האלוהים אדוני הוא האלוהים גואלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל